עיסאוויה שבירושלים המזרחית נערך בשבוע שעבר סיור סולידריות של סטודנטים ופעילים ירושלמים עם תושבי השכונה. הפעילים מחו נגד מדיניות האנישה הקולקטיבית של עיריית ירושלים כלפי תושבי ירושלים המזרחית, במיוחד בשבועות האחרונים. חסימת צירי תנועה ראשיים, מתן כנסות ושימוש תדיר בנשק לפיזור הפגנות כגון בואש על התושבים ועל מבנים ללא הבחנה. יש לי ילד 3 חודשים. הם זורקים על הבית. למה זורקים? נוכחות המשטרה בשכונה גוררת התנגדות וזריקת אבנים מצד התושבים מפני שהיא נתפסת כחדירה אלימה של הרשויות לאותם אזורים הסובלים מהזנחה מוחלטת מצד גורמי הממסד. העיסאוויה מוזנחת לא מהיום, מזמן כדי קולג. אין לנו בית הספר כמו שצריך, אין לנו כבישים כמו שצריך, אין לנו מרכז קהילתי כמו שצריך. יש קיבוח גדול מהעירייה לתושבי עיסאוויה. החל משנת 2000 שוקדת עיריית ירושלים על תוכנית מתאר מקומית בשם ירושלים 2000. תוכנית זו מונעת את פיתוחה של מזרח העיר, וזאת למרות שהתוכנית לא אושרה מעולם. עשו מהלך של תכנון שהיה אמור להגיע על פי חוק התכנון והבנייה לשלב של התנגדויות, ובעצם הם הקפיאו את זה בשלב הזה. ומה שקורה זה שמוסדות התכנון מתייחסים אליה כאילו שהיא בתוקף, אז מאשרים ולא מאשרים מתוקף התוכנית. זה אומר שכל שכונה שרצתה קצת להסתדר וקצת להתרווח נשארת מוגבלת ולא יכולה להתרווח, והמקרה הקיצוני זה עיסאוויה. החסימות עכשיו זה כאילו הקש שהוסיפו על הגמל אחרי כל הצרות האחרות. תסתכלו, אנחנו בואו נמצאים בין עיסאוויה לגמל סלטית, שם גן עדן בבוגן הנם.